בוקר טוב, מה נשמע? משתדל לקום בסביבות 7. קצת כזה להתחיל את היום שלי בצורה מתוכננת. מנסה לישון בסביבות 7 שעות, ופשוט משנה את היום שלי, מוודא שהיום שלי יהיה כמו שצריך. זאת הארוחת בוקר אקספרס שלי, שאני דואג להכין אותה בדרך כלל שאני הולך מתחיל יום כזה בזריזות. גם ארוחה מאוד מהירה להכנה, וגם נותנת לי את כל האנרגיה ההתחלתית הזאת של הבוקר שאני צריך. חוויתי תוך כדי הקריירה כל מיני פציעות, למזלי, פציעות קטנות. כל הזמן דאגתי ישר לטפל בהם, או אפילו גם לעשות כל מיני תרגילים למניעת פציעות. לדעתי לספורט הישראלי ולכל העיסוקים שנוגעים בו, יש פוטנציאל ענק שצריך להיות ממומש בשנים הקרובות ולהביא אותנו לרמות הבאות בזירה הבינלאומית. וואלה, אפשר להתחיל את היום.